ושלום לכולם חברים, איתכם דארקפלור, והיום אני אראה לכם איך לעשות את החרב הכי חזקה במשחק. טוב, בואו נתחיל. טוב, הנה היא הורגת כל אחד במכה. בואו ניקח אותו נגיד. הגענו פיספול. איזי, יאללה. בוא לפה, תמות, הנה. פעם אחת. טוב. עכשיו אני אראה לכם איך לעשות את זה. לוקחים קומנד בלוק ורושמים את זה. את זה אני אשאיר בדסקריפשן. טוב, הנה זה. טוב. עכשיו נגיד בוא נלך להרוג את הוויזר. טוב, נשמות, לוקחים את הראש הזה, יאללה. הנה. טוב, לא אל תלך לשם. בוא לפה נמחה. תמות, הנה, בפעם אחת. לא יותר. טוב. ואם אהבתם את הסרטון שימו לייק, ירשמו לערוץ. איתכם היה דארקפלור. יאללה, ביי ביי חברים.